כי פעם ראשונה שאני עושה את זה, אני הולכת כל יום לצייר משהו אחר ולעשות הפתעה אולי והגרלה. אתם פותחות בעמוד יומן ולוקחות את ריק. דף ריק. דף ריק, אוקיי? ריק. אנחנו מתחילים עם זה. נקוד את החוברת כאן וגולים מתחת. נקוד עיגול את המסות. עיגול מסות עין ועוד עין שווה, מה זה שווה? בתוך עין. כולם עשו את זה? חוסתי זה לא פרלי. עכשיו אתם עושים חיוך ככה. זה כל כך הרבה. כן, איזה פסע בלכם עם חיוך ענק. שימו סבבה. אתם לוקחות עושות. ואז ככה. זה לא אישה. זה משהו מיוחד. אחרי זה עשיתם ככה. לעשות לו משהו יפה בטירוף. לעשות ככה דוד פנדיס אוקיי, ככה זה בצד שכותבים את השם. אני מנסה לקרוא לכם לגורמים עד הוא לא צלט. כתבתי עם הנועד. זהו, נגמר. זה סוף. ואני צריך סוף. נכנס לערוץ שלי. יש כאן למטה את הפרטים, תכנסו לה. וואטסאפ, אז תראו את הערוץ שלי, אז אני אצטרף אתכם. יאללה ביי.